בטוח תהיה איזה תמונת מסכה עם התינוק, כדי שעוד כמה שנים אנחנו נזכיר לו, תראה, אתה ילד קורונה, נולדת בתקופה הזאת, נכנסנו להיריון בתקופה הזאת. אני אמורה ללדת עוד שבוע וחצי. עוד 4 שבועות. אמורים ללדת עוד שבועיים. אבל מי סופר? אני בעיקר לחוץ מזה שאני לא עברו 4 שנים מאז שהחזקתי תינוק, כן? לא, אז לחוץ מזה ש... צריך לזכור את הטיפול של, של הדבר הזה, האוכל, המקלחות. לא, אני אחיות אבא, זה כאילו... אוקיי, רגע, מה עושים? הוא עושה קאקי. יש שם תינוק בבטן של אמא. לי בהחלט זה ברור. בזמן האחרון היא דוחפת קא. כן. בטן גדולה כמו קא? לידות טבעיות, זה הכיוון שלי. כמה שפחות מוניטור, כמה שפחות יבדקו אותי. הקורונה מאוד מחזקת אותנו בבחירה שלנו ללדת בבית. כשאומרים מיילדת בית, יש איזה ויז'ן לאיזה מישהי עם סמלה ו- וסל שבא, כאילו זה לא, זה יש מקצוע. שאני חושבת על בית חולים, נכנס בהמון לחץ ואני מתכווצת. תוסיפי לזה את זה שאת לא יודעת מה יהיה הנהלים בבית חולים ביום שתלדי, ואם פתאום יפרידו אותך מהתינוקת. עכשיו, קח את הצפצופים ואת הלחץ, תוסיף להם מסכות, אתה גם לא רואה את הפנים של האנשים שעושים את זה. וואו! לא נראה לי שיחסרו לי הבאות הפנים. וככה זה מביך כל הסיטואציה הזאת. יש מסכות לתינוקות? קטנות כאלה? מה פתאום? לא יכלו לנשום מה יש לך. נראה לי גם שתינוקות פחות נדבקים בזה. ילידי 2020 כבר מגיעים חיסון בילט אין. יש תמיד את החשש הזה של אין לך תסמינים, פתאום ימצאו שאת חיובית. ואז מה קורה? אני חושבת שאת יולדת במחלקת קורונה. דוחים לך את הלידה. אני מרגישה שבלידה הקודמת הביקורים אחרי הלידה מאוד חיזקו אותי. דווקא נראה לי בהיבט הזה בלי ביקורים זה יתרון. יש לנו את הזמן שלנו, רגע להקל, את הלידה החדשה. אני מבחינתי ברגע שהוא נולד, שימו אותו על הבטן שלי, תנו לו לנוק, תעזבו אותנו בשקט. הבעיה העיקרית שלי זה לא הבית חולי, הבעיה העיקרית שלי זה העולם עצמו, זה כאילו לאן אני מביא אותך, מסכן שלי. אתה לא יודע מה זה העולם. יש ימים שאני מרגישה שהוא ממש רוצה לצאת. קצת מוחתול כזה שעושה על הדלת כזה ככה וכאילו. היא בועטת הרבה, זזה הרבה. היא דואגת שאני אזכור שהיא שם. היא כל היום נוגעת בו, היא גם מציקה לו, היא מציקה לו הרבה. אני לא אוהב שהיא מעצבנת אותו ככה. כי סתם הוא מתפרע, ואז היא מתלוננת שכואבת לה הבטן. בבוקר הוא מקבל נשיקת בוקר טוב. ומה שלומך תינוק, מה המצב, מה זה, עד שאני מקבל בעיטה לפנים, ואז אני יודע שאפשר להתחיל את היום. בערב שהוא, אני מניח לך קצת את הראש, אנחנו מדברים, אני שואל אותו איך היה היום שלו. מערכת יחסים של אב ובנו. לי יותר קשה להתחבר. אני לא מרגיש את זה, זה לא... כמו עם אוריאן, כאילו לא הרגשתי כלום, ואז היא באה, ואז פעם הלב שלי התפוצץ. קוקו, מה יש לי אמא בבטן? מה יש בבטן? מה יש לי אמא בבטן? של אמא. מה יש שם? תינוק. בבטן! הילדים מתרגשים. עשינו איתם הרבה עבודת הכנה. לפעמים הולכים לרבקה, מחבקים אותה. אמרו לה, אמא, נתתי לה חיבוק ונתתי לה תינוק חיבוק. כן? רציתי לך מוצא לה. עושים רק את הראש? אני אמרתי שום צהריים, הדינוק שלו. מה דעתך כשהתינוק ייוולד בתקופה של הקורונה? אולי הוא כבר יצא כבר שתעבור הקורונה.